בקיצור, נדמה לנו שאנחנו שומעים יותר מדי על סייבר, אבל אתם יודעים מה? המציאות מאוד רחוקה מכך, מאוד רחוקה מכך. אתם יודעים למה? רגע. רגע, תקשיבו, יש כאן איזשהו עניין, כי העניין נוגע לעתיד שלנו ולעתיד של מדינת ישראל. אם אנחנו חושבים שאנחנו שומעים יותר מדי על סייבר, אז יכול להיות שגם העולם חושב שהוא שומע יותר מדי על סייבר, ויכול להיות שאנחנו באיזשהו גל שהולך להיעלם. אבל אני רוצה להציג תיאוריה אלטרנטיבית. לא, זה לא יעבוד, עכשיו זה כבר לא מצחיק. עוד מעט שזה יהיה לא צפוי, בסדר? תעשו את זה שזה יהיה לא צפוי. שמישהו יסמן מתי זה לא צפוי, ואז כולם ימחאו כפיים. הולך להיות ממש כיף היום. בקיצור, העולם הופך להיות יותר טכנולוגי, נכון? מכוניות ללא נהג, ערים חכמות, בתים חכמים, ביוטק, מכשור רפואי, בני אדם מתחילים להיות מחוברים לאינטרנט. אתה לא יהיה לך מכונית, המכונית תיסע לבד, הכל קורה אוטומטי. תקשיבו, אחד החוקים הבסיסיים ביותר, החוק החשוב ביותר של עולם הסייבר, זה חוק שכל האנשים פה בחדר מכירים אותו. אני לא אחדש לאף אחד עכשיו משהו, אבל החוק הזה הוא המנוע של עולם הסייבר. החוק הזה הוא הסיבה שאנחנו יושבים פה, החוק הזה הוא הסיבה שאנחנו נשב פה בשנים שיבואו. החוק הזה אומר ששינוי תמיד שווה הזדמנויות חדשות פלוס איומים חדשים. החוק הזה אומר שחדשנות היא מטבע עם שני צדדים. כל טכנולוגיה חדשה שאנחנו כבר יודעים שיוצאת בקרוב הולכת לייצר המון בעיות בתחום הסייבר. ואתם יודעים מה? אם אתם יצירתיים ותתחילו למשל לחשוב על מכוניות ללא נהג, אני בטוח שאתם תחשבו על הרבה מאוד בעיות בתחום הסייבר. אני אתן לכם למשל בעיה לא צפויה. תנורים חכמים, בסדר? מה זה אומר שאני מוסיף חכם? זה אומר שזה מחובר לאינטרנט. אתם יודעים, הכל מתחיל להיות מחובר לאינטרנט. תנורים חכמים. מה זה אומר תנורים חכמים? זה אומר שהתנור מחובר לאינטרנט. למה? שהוא יכול להסתנכרן עם המתכונים לבד, ושהוא יכול לשדרג את המערכת הפעלה שלו, לא משנה. נניח שעכשיו יש ערב חג פסח, למחרת, עוד כמה שעות צריכה להגיע כל המשפחה, משפחות של 50 אנשים, whatever. כולם עסוקים בבישולים, ופתאום האקר פורץ לך לתנור ונועל אותו ואומר שרק אם אתה תשלם שני ביטקוין הוא ישחרר לך את התנור. ומה קורה אם עושים את זה ל-10,000 תנורים בישראל? העניין הזה של חטיפת מכשירים הוא עניין נורא מפתיע ומעניין, וככל שהאנושות תהפוך להיות יותר תלויה בטכנולוגיה אנחנו נראה עוד אירועים כאלה. טוב, אני מתחיל את ההרצאה, אנחנו נעשה הדגמה קצת. ההדגמה היא, תעשה דברים שהם כל כך פשוטים שכל אחד יכול לעשות אותם. ובכוונה בחרתי משהו שמראה עד כמה זה קל. מאוד חשוב לא לעשות שום דבר לא חוקי, לא לעשות שום דבר שהוא לא בסדר. הקינג זה לא דבר רע. הקינג זה כמו קונקפו. אתה יכול לדעת קונקפו ולהרביץ לאנשים, או לדעת קונקפו ולהגן על עצמך. אנחנו מאמינים שהקינג זה דבר חשוב, וחשוב שאנשים ישתמשו בזה בשביל לעשות טוב בעולם. אבל בכל זאת, הדברים שאנחנו שומעים עליהם, מדברים עליהם ורואים אותם היום ובכלל, אל תעשו איתם שום דבר רע. זה הקורבן שלנו. זה הבחור שאנחנו רוצים לתקוף, קוראים לו The Victim, ג'ון נוריס, זה האימייל שלו. חכו, אנחנו רוצים לתקוף אותו. אבל הבחור הזה הוא איש הבטחת מידע, או לפחות איש ששמע על הבטחת מידע, הוא לא שם שום דבר באינטרנט, יש לו חשבון פייסבוק, אבל עם מעט מאוד מידע, לא כזה קל לפרוץ אליו. אבל אני רוצה למצוא את הפייסבוק שלו, איך אפשר למצוא פייסבוק של מישהו? אז יש הרבה דברים, נכון, אפשר לחפש את השם שלו, אבל אם אנחנו לא מוצאים את השם שלו, אפשר לחפש את האימייל שלו בפייסבוק. אתם יודעים שאם אתם מחפשים אימייל, הרבה פעמים זה יביא אתכם לחשבון שלו. אם האימייל לא עובד, אז אני יכול מהטלפון שלו, אתם יודעים, וזה מאוד מעניין, אני משתמש בזה מעט לעט, אם אתם מחפשים בפייסבוק מספר טלפון, פעמים רבות אתם תגיעו לחשבון של מי שהטלפון זה שלו, מאוד מאוד טוב. אבל עוד דרך מתקדמת, מעניינת מאוד, אני מניח, למי יש וואטסאפ? אני מניח שכמעט לכולם, נכון? וואטסאפ. יש לך וואטסאפ של חבר, בסדר? והחבר שם תמונה בוואטסאפ, נכון? יש לך אפשרות לשים תמונה. אתה נכנס, אתה עכשיו בשביל לקבל את התמונה הזו, אני לא צריך את האישור שלכם. מה שאני עושה, אני לוקח את הטלפון שלכם, שומר אותו בטלפון שלי, ובאותו רגע אני רואה את התמונה שלכם בוואטסאפ, נכון? אני לא צריך את האישור שלכם. אז מה עושים? לוקחים את הטלפון של הבן אדם שאתה רוצה, שומרים אותו בטלפון שלך, נכנסים לתמונה שלו, מורידים את התמונה למחשב, ועושים בגוגל חיפוש לפי תמונה. אתם מכירים את זה שבגוגל אפשר לחפש לפי תמונה? עושים חיפוש לפי תמונה, וברוב הפעמים, אם הבן אדם משתמש באותה תמונה גם בוואטסאפ שלו וגם בפייסבוק שלו, אתם תמצאו את החשבון שלו בתוך הפייסבוק. טכניקות מאוד מאוד פשוטות, מצאנו את החשבון של הבחור הזה. עכשיו,
עכשיו כן, אנחנו כבר נגיע לזה. עכשיו הבן אדם, אמרנו שהוא יחסית מובטח, אז קשה לי לתקוף אותו. מה שאני רוצה לעשות זה לתקוף את חבר שלו, ודרך איזה אחד החברים שלו, ודרך חבר שלו לתקוף אותו, כי זה מה שאני עושה. אז נכנסתי לאחד החברים שלו, ואני מתחיל להסתכל בדפים שהוא אוהב, ואני רואה שאחד הדברים שהוא אוהב זה הדבר הזה שנקרא addicting games. addicting games, זה נראה לי אתר מטופש, במציאות זה לא אתר מטופש, אני אומר את זה רק לשם ההדגמה, בסדר? זה נראה לי אתר קטן ומטופש, וזה בדיוק מה שאני רוצה. אני רוצה למצוא מישהו מהחברים שלו שמשתמש באתר מטופש, זה האתר. באתר הזה יש הרבה מאוד משחקים, אבל אחד הדברים המעניינים שיש באתר הזה, זה למעלה משמאל, כפתור שנקרא לוגון. כלומר, יכול להיות שלחבר שלו יש חשבון באתר הזה. זה מצוין. מה שאני רוצה להשיג זה את הפרטי משתמש ואת הסיסמה של החבר שלו מתוך האתר. איך אני עושה את הדבר הזה? אני הולך להשתמש בטכניקה שנקראת SQL Injection. מי מכיר SQL Injection? Yes! רגע, מי לא מכיר SQL Injection? אוקיי, אז אני אסביר, אז אני אסביר. אז אני אסביר בקצרה. אני אסביר בקצרה לכל מי שלא מכיר מה זה SQL Injection, ממש בפשטות, SQL Injection, אחת ההתקפות החשובות. מה? מחיאות כפיים. האפקטים פה גם מפתיעים כמו מחיאות הכפיים. SQL Injection זה אחת ההתקפות המסוכנות ביותר שיש שם באינטרנט. היא מסוכנת משתי סיבות. אחת, היא נורא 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 פשוטה. נורא פשוטה ליישום, ושתיים, היא עובדת בצורה מדהימה על הרבה מאוד אתרים, ואם אתה הצלחת לעשות את זה, אתה מקבל את כל הנתונים על כל המשתמשים מתוך האתר. המון מהחברות הגדולות בעולם נפרצו באמצעות SQL Injection, ואני הולך להראות לכם איך עובד SQL Injection. SQL Injection, בפשטות, מי שמכיר את זה יבין כנראה יותר טוב ממי שלא מכיר את זה, ובכל זאת אני ניסיתי להסביר בצורה הכי פשוטה. אתה נכנס לאתר, יש לך בו שם משתמש וסיסמה, נכון? אני מכניס את השם משתמש, מני, ואת הסיסמה, נגיד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, שזה לא הסיסמה שלי באתר. ואז בתוך האתר יש פקודה, והפקודה אומרת ככה, תבדוק בבקשה בבסיס הנתונים, תחת שם המשתמש, מני, כי זה מה שהכנסתי, הוא לקח את זה ושם את זה פה, אם הסיסמה היא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ואם כן, תאשר כניסה. אחלה, עד כאן ככה זה עובד, אם אני שם את הסיסמה הלא נכונה, הוא לא מאשר כניסה, אם אני שם את הסיסמה הנכונה, הוא מאשר כניסה. אבל מה קורה? זה באמת היה מפתיע ובמקום לא צפוי. אבל מה קורה? והנה זה הסוד, זה כל הסוד של SQL Injection. אם במקום לכתוב סתם את הסיסמה, אני מוסיף עוד כמה סימנים. אני רושם בסיסמה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, גרשיים, הועים, גרשיים, 1 שווה 1. משהו נורא מוזר. אבל בואו נראה מה קורה ברגע שאני מעתיק את הדבר הזה לתוך הפקודה. ואז יש לי ככה, פשוט הוא מעתיק את זה, הוא שם את זה פה, ואז בדוק בבסיס הנתונים תחת שם המשתמש, אם השם משתמש שווה מני, אם הסיסמה היא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, גרשיים, או אם 1 שווה 1. אם כן, תאשר כניסה. האם הוא תמיד יאשר כניסה? כן, תמיד יאשר כניסה. זה כל החוכמה של SQL Injection, אחת ההתקפות המתוחכמות ביותר בעולם. עכשיו, הבן אדם הזה שאנחנו הולכים לתקוף, עשה את אחד האיסורים הכי גדולים של האינטרנט. חברים, אחד הדברים שהכי טעות לעשות באינטרנט, שזה מי יודע מה? Yes, מי אמר את זה? כל הכבוד לך. הוא עשה password reuse. הוא השתמש באותה סיסמה לאתרים שונים. למה זה כזאת טעות? אני לא יכול לפרוץ לפייסבוק, אתם יודעים. אני לא יכול, כי פייסבוק הם נורא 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 מובטחים, זה לוקח המון המון זמן. אבל אני יכול לפרוץ לאתר מטופש, כמו ה-game addictive הזה. עכשיו, מה שהאקרים עושים, ברגע שהם גנבו את כל שמות המשתמש והסיסמה מכל האתרים האלה, יש להם תוכנה אוטומטית שמיד בודקת על כל האתרים הגדולים, פייסבוק וג'ימייל וכל הדברים שיש, אם מישהו במקרה ישתמש באותו שם משתמש וסיסמה, הם פשוט מנסים אותם. אם זה הצליח, מאותו רגע, באמצעות תקיפה של אתר מטופש, הם בעצם השיגו כניסה לחשבונות פייסבוק ולגוגל שלנו. באמצעות התקפות על אתרים קטנים, החבר'ה האלה משיגים מאות ואלפי ועשרות אלפי לפעמים גישות לחשבונות פייסבוק, והתקיפות האלה הופכות להיות הרבה יותר משמעותיות. הבחור הזה שאנחנו תוקפים עשה את זה, ומרגע שגנבתי לו את הסיסמה מהאתר המטופש, יש לי את הסיסמה לג'ימייל שלו. נכנסתי לג'ימייל שלו, ועכשיו, למעשה, האמת שאני יכול לאפס לו את כל הסיסמאות בשאר האתרים, כי יש לי כניסה לאימייל שלו. איפסתי לו את החשבון לפייסבוק, נכנסתי לו לפייסבוק, עליתי במסינג'ר מול הבחור הזה שאנחנו רוצים לתקוף. אתם זוכרים? ג'ון נוריס.
ואז אמרתי לו, ראיתי איך הם מדברים, ראיתי את סוג הדיבור שלהם, את האופל, איזה מילים הם משתמשים, ואמרתי, אני הולך לחכות את הבן אדם שפרצתי לו לפייסבוק, ואני אומר לג'ון, ג'ון תקשיב, יש לי חבר שעובד בחברת סטארט-אפ של סייבר, מפתיע ישראל, נכון? יש לי חבר שעובד בחברת סטארט-אפ של סייבר. בגלל כל מה שקורה עכשיו עם ה-FBI ואפל, שמעתם על האירועים של FBI ואפל? כן. בגלל כל מה שקורה עם FBI ואפל, החבר שלי בחברת סטארט-אפ שלו, הם מוצאים תוכנה שבודקת האם ה-FBI עוקב אחריכם, ואני הולך לבקש ממנו לשלוח לך גם את התוכנה, הוא שולח את זה לכל החברים שלי. אז ג'ון נוריס מצפה לקבל עכשיו אימייל מבחור שנותן לו תוכנה שבודקת האם ה-FBI עוקב אחריו. לג'ון נוריס יש את הטלפון הזה, סנסט 2, למה זה הטלפון הזה? האמת, זה הטלפון שיש לו, האמת שאין סיבה, זה טלפון אנדרואיד, כל טלפון אנדרואיד שכל אחד אחר יכל לעבוד, זה פשוט שירדתי בשדה התעופה בשוויץ, קניתי את הטלפון הזה כי זה הכי זול שהיה שם, לא היה שום סיבה אחרת, זה יעבוד על כל טלפון אנדרואיד, אז לבחור הזה יש את הטלפון הזה. עכשיו יצרתי את התוכנה, והנה אנחנו מגיעים לחלק שבו אני משתלט על הטלפון, אני אעשה את זה בקצרה, יצרתי את התוכנה שאני שולח, שאני רוצה לשלוח לבחור, שורת קוד אחת בקלי לינוקס, כולם פה מכירים קלי לינוקס? מי מכיר קלי לינוקס? מי לא מכיר קלי לינוקס? אוקיי, קלי לינוקס זה כמו Windows, זה מערכת הפעלה למחשב. ההבדל בקלי לינוקס ל-Windows, שקלי לינוקס זה מערכת הפעלה להאקרים, והיא באה עם מאות כלי פריצה בפנים, מהטובים ביותר בעולם, נוחה לשימוש, היא חינמית לחלוטין, והדבר הכי מעניין זה שאם הורדת אותה ואתה לא יודע איך להשתמש בה, אין שום בעיה. ביוטיוב יש מלא סרטוני הדרכה, כל אחד יכול ללמוד איך משתמשים בקלי לינוקס. אוקיי. נכנסתי לאתר הזה, אולי חלקכם מכירים את האתר הזה? זה אתר שמאפשר לך לשלוח אימיילים ממי שאתה רוצה אל מי שאתה רוצה. אני רוצה לשלוח לקורבן שלי אימייל שנראה כאילו הוא נשלח מג'ון ממיקרוסנטר.com. למה מיקרוסנטר? כי זה נשמע אמיתי וזה נשמע טוב. אני שולח לקורבן שלי מייל ממיקרוסנטר ואני אומר לו, שים לב, הנה התוכנה. זה המייל שהוא קיבל בטלפון, זה באמת, אתם יכולים לראות בתוך הטלפון, יש את המייל הזה, אתם יכולים לראות, הוא קיבל מייל מג'ון בדהם, שזה ה, לא משנה, המפיק של הסרט War Games, הוא קיבל את האימייל הזה, ובתוכו יש קובץ שקוראים לו good.apk, ופה רשום, good, כן, כי זה, ופה רשום, תתקין אותי, אני תוכנה שתעזור לך לבדוק אם ה-FBI עוקב אחריך. בגלל שחבר שהוא מכיר וסומך עליו אמר לו שהוא אמור לקבל את הקובץ הזה, הוא מתקין את הקובץ, הנה אתם יכולים לראות את ההתקנה, שואלים אותו האם לתת את כל ההרשאות לקובץ, הוא אומר כן, וזה התקין. עכשיו אני עובר למחשב, אני הולך לפתוח קלי לינוקס. רגע, אני רוצה שגם אתם תראו מה שאני רואה. מישהו ש... אני עושה דופליקט, עכשיו אתם תראו מה שאני רואה. אוקיי. אני הולך לפתוח קלי לינוקס. קלי לינוקס, המערכת הפעלה להאקרים, נפתחה על המחשב שלי, והיא לא עובדת. כן, בוט. קדימה. מה קורה? זה אתם או אני? אוקיי, אני פותח את הטרמינל, זה כבר היה אמור להיות מוכן, אבל זה לא מוכן מאיזושהי סיבה, אז אני הולך לעשות את זה ביחד איתכם, אני כותב F. אני פותח Metasploit Console, זה אחד הכלים החזקים ביותר שיש בקלי לינוקס. מה שאני רוצה עכשיו לעשות במחשב שלי, זה להקים עמדת האזנה. כי מה שהבחור עשה כשהוא התקין את התוכנה לטלפון, הוא הקים תוכנה שמחפשת את המחשב שלי. ולכן אני רוצה שהמחשב שלי עכשיו יהפוך לעמדת האזנה. אז אני... מה שאני עושה עכשיו, אני אומר... אני אומר עכשיו למחשב שלי, זה סוג הפריצה שאני הולך להשתמש בה. הוא אומר, אוקיי. אני אומר לו שה-host 192, זה הכתובת של המחשב. אני אומר לו
שזה הפורט, מי שזה אומר מה שזה אומר. ו... יש משהו ששכחתי? לא. אקספלויט. עכשיו המחשב שלי מחכה שהטלפון הזה יתחבר אליו. אני צריך עכשיו להתנדב מהקהל. שמישהו יבוא פשוט. הראשון שיעשי. מי שהראשון ש... תנו לי משימה, ש... אוקיי, אתם יכולים לעמוד שלכם, תעמדו באמצע הבמה. מה שאני עכשיו צריך שאתם תעשו פרצוף של האקר לקהל. זה הכי טוב? של האקר, תעשו פרצוף של האקר. אוקיי. עכשיו תראו, בגלל שאין לנו זמן ואני לא רוצה לעשות ריסטארט לטלפון, כל מה שאני עושה, אני עושה ריסטארט רק לאפליקציה. בבקשה שזה יעבוד. אף פעם, תמיד בהדגמות שום דבר לא עובד. אם אני הולך עכשיו ללחוץ על הכפתור הזה שעושה ריסטארט לאפליקציה, תזוזו קצת מהמסך שהם יוכלו לראות. אם הכל עובד כמו שצריך, אז משהו שם ישתנה וזה יגיד שהטלפון יתחבר. זה שאני יכול לשלוט על המסך, תסתכלו על המסך טוב, אני רוצה לראות לכם שאני יכול לשלוט על המסך, לשלוט שיחה על הטלפון, בלי שרואים כלום על המסך. ואם הכל הולך כמו שצריך, אנחנו רואים תמונה שלך. תחייך למצלמה, אתה מחייך? יופי. עכשיו, זה תמונה של הקהל. תבוא רגע עם הטלפון, אני צריך את הטלפון. והנקודה היא שאני שולט על הטלפון. בעל הטלפון לא יודע אפילו, לא יודע שאני בתוך הטלפון. עכשיו מה שאני רוצה, אני הולך לתת לכם את הטלפון, תחזיק את הטלפון. עכשיו מה שאני רוצה שתעשה, זה שתגיד לטלפון איזשהו סוד, אבל ממש מביך, שאתה לא רוצה שאף אחד ידע. שאני אגיד לך, לא, אל תעשה, אל תיכנס לשום דבר. פשוט, אני רוצה, כשאני אומר לך, תדבר לטלפון בלחש, משהו שאם כולם ישמעו אותו מיד אחר כך, נורא יביך מישהו. תעשה את זה. אוקיי, בוא נראה. בוא נראה שהמיקרופון דלוק. המיקרופון דלוק, אני מקווה שזה יעבוד. אנחנו הולכים פה לקבצים. וואי. לא יאמן, איזה מתח. ואנחנו בוא נראה מה אנחנו עוד נשמע. אין לי רגע, זה לא מחובר. תקשיבו, אני לוחץ כרמיה למחוז הכי גרוע בעצות. וואו, איזה מביך. האמת, שאתם יכולים לשבת. מה שעוד יכולתי לעשות על הטלפון, ובזה אני הולך לסיים, יכולתי לראות את המיקום שלו, באמצעות מיקום אני יכול לגלות המון המון סודות עליכם. תחשבו על אנשים יותר מבוגרים, מי בוגד באישה שלו, מי בוגד בבעלה, אנשים עם מחלות לפי המקומות שהם מבלים בהם בבתי חולים, אנשים שאיפה הם עובדים, כל סודות שיש לכם באמצעות ה-GPS, אני יכול לצלם אתכם ולהקליט אתכם, אני יכול לעשות, לשלוח הודעות SMS מהטלפון הזה לחברים שלכם ולתקוף אותם, ואני יכול לעשות כל דבר שאני רוצה. אז יש לי 10 שניות? אין לי 10 שניות? יש לי 10 שניות? כי אני רוצה רק לתת לכם כמה טיפים, כי אחרת רק להראות על הבעיה בלי הפתרון זה לא חוכמה. 10 שניות של
של טיפים, זה המצגת, אוקיי, בוא נראה מה הטיפים, כן. תשתמשו, אתם מכירים את הדבר הזה של ה-two-factor authentication, בפייסבוק יש אפשרות שאם אתה מתחבר לפייסבוק ממחשב חדש, אז זה שולח לך אס-אמס, אתם מכירים את זה? מי יש לו את זה על המחשב? יפה, קבוצה גדולה. חברים, מי שאין לו החיבור הזה של הטלפון לפייסבוק, זה הדבר הראשון שאתם עושים היום. אתם חייבים לחבר את זה, תגידו למשפחה, לחברים, לילדים, להורים, לכל מה שיש לכם, אני לא יודע, ילדים אולי, כן. תפעילו את זה בפייסבוק, בגוגל, בלינקדאין, בטוויטר, בכל מה שיש לכם. Two-factor authentication. אתם לא יודעים איך לעשות את זה? תיכנסו לגוגל, תרשמו פייסבוק הזדהות חזקה, גוגל הזדהות חזקה, וזה יסביר לכם בדיוק איך עושים את זה. אל תשתמשו באותם סיסמאות לאתרים שונים. קחו את שם האתר, תפעילו עליו איזושהי פונקציה. למשל, קחו את האות הראשונה של שם האתר, את האות האחרונה של שם האתר, איזשהו מספר שהוא המכפלה של האותיות, תוסיפו את השם שלכם בתעודת זהות, ואז יהיה לכם סיסמה ייחודית לכל אתר, ו